אבל אתה מקליט? כן, מקליט. יאללה. מה אתה רוצה שאני אעשה? תעשה מה שאתה עושה. מה שאני עושה? מה שאתה עושה. אבל אני לא עושה. תעשה אבל. תתחיל. אתה מכיר את בר? איך קוראים לך? איך קוראים לו? מה עולה? הייתה לי רק ילדה אחת. רגע. אתה מכיר את בר? בקלון. היי, ילדה יפה, סלם. בוא, יש לי טלפון. יש לנו יש לי ילדה טלפון! יפה. יש לי טלפון! במרפסת השנייה. היא ברחה לי. היא ברחה. אני בבית, איפה אתה? יו, מן, יו, וואטסאפ, יו, מן, יו. הוא מסול. איפה אתה? איפה אתה? אני במקום לדבר, באתי לה. לא רוצים מה? ואז בכיתה ג' היא טסה לשוויץ. איפה אתה? ילדה תחזרי. אז אנחנו עוד מעט באים, אנחנו נאסוף פה הכל, אנחנו באים. אחי, הוא מסול מת, אחי. הלו. תזהר לו ליפול עם הראש לצלחת, זוז. דקלי. אחינו בדור אותי, בוא. אחינו בדור אותי. בוא נעזוב באמת, אמרנו שאנחנו דילים, אנחנו לא יוצאים. שיר משהו. אני לא יודע מה לשיר. אני לא יודע מה לשיר. אתה מכיר בסולן. עושים אותנו. אני לא יודע מה לשיר. היי, ילדה יפה. אני לא יודע מה לשיר. אבל אני לא מסטול. אתה המסטול אחו שרמוטה, מה אתה מדבר? בוא נקמר. Don't talk to me. אני בא וואו, מה קורה פה? וואו. בצר. מה לא עושה בובוס בדור? ערד בדאוש?